וואי, אלוהים, מה קורה? תרים אותה מהר, תזהרי עדן, תזהרי. התפרק לנו הבניין. התפרק לנו הבניין. תנסו. מהר, המכוניות, מהר, מהר. לך ימינה, לך ימינה. לך ימינה, ימינה, ברח. בוא ימינה. בואו, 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 בואו. בואו. בואו ימינה, התפרק לנו הבניין. התפרק לנו הבניין. יואו, מה קרה פה? יואו, יואו, אלוהים. יואו. הלך לי הבניין. פגיעה ישירה בבניין שלנו, מוטי. תראה מה הולך לי בבניין, מוטי. תראה מה הולך לי בבניין, מוטי. תראה מה הולך בבניין. תראה מה הולך לנו בבניין, מוטי. התפרק לנו הבית.